אנשים מקורות, זאת שוב פעם אני מיכל. היום אני אעשה לכם את שגרת הלילה, הערב שלי בחורף, כשאני חוזרת מהצבא, מה אני עושה, מה אני לא עושה. בקיצור, זה יסתיים בזה שאני אלך לישון, וכמובן, כן, איך לא. אז אני מקווה שתהנו מהסרטון, ובואו נתחיל. טוב, אז הדבר הראשון שאני עושה כשאני חוזרת הביתה, זה בעצם להוריד את התיקים מעליי. לאחר מכן אני מחליפה לפיג'מה ולנעלי בית נוחות, ואז אני מסתרקת ועושה קוקו כדי שהשיער לא יפריע בפנים שלי. ואז אני אוכלת ארוחת צהריים או בוקר, זה תלוי, פה צילמתי את אחותי סיוון אוכלת, תראו כמה היא דומה לי. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. ואם יש לי רעיון לסרטון או שיש לי זמן, אז אני מצלמת לכם סרטונים ליוטיוב ולאחר מכן עורכת אותם, או שלפעמים אני גם סתם במחשב. או שלפעמים אני גם נפגשת עם חברים שלי. פה אתם בעצם יכולים לראות מה אנחנו עושים, בדרך כלל אוכלים פיצה, או שפשוט מתפגרים, רוקדים, שרים, עושים שטויות. הסרטון הזה צולם בקיץ, אז תתעלמו מהבגדים הקצרצרים שלנו. והנה טעימה קטנה ממה שאנחנו עושים. אני מפשילה שרבולים ומורידה את המשקפיים, ולאחר שאני חוזרת הביתה אני מסירה את האיפור עם מגבונים להסרת איפור, ואז לוקחת פד לפנים ומסירה גם מהעיניים עם מים מיסלריים, ומשתמשת כמובן בסבון פנים כדי להוריד את זה יותר טוב, מנגבת את הפנים ומורחת קרם לחות. ואז זה השלב הסופי, בו אני בעצם לוקחת את הבובות החמודות שלי ושמה אותן בצד, כי הן קצת מפריעות לי כדי לישון. מחבה את האור ומורידה את הנעלי בית של מיקי מאוס שלי, שאני ממש אוהבת אותם. מורידה את המשקפיים ומשחקת בפלאפון הרבה הרבה זמן, עד שבסופו של דבר אני הולכת לישון, שמה את הפלאפון בצד וחפש חפש. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!